לתוכנית היומית שלו קוראים סמולטוקר. מאזיניו הכופרים יגדירו אותו כדידי הררי החרדי, ובאופן כללי מדובר בכוכב גדול בליגת ערוצי הקודש. תכירו את מנחם טוקר, אחד השדרים הפופולריים של רדיו קול חי, ומייסדו של הריאליטי החרדי הראשון, תוכנית מציאות עם משימות והדחות, וגם מכונית משפחתית לזוכה המאושר, שהוא זה שיאסוף הכי הרבה מצוות בדרך. ללמדך שגם כשמגיירים שיקוץ חילוני מלב ליבה של תרבות הרייטינג, אפשר לעטוף את זה כשר למהדרין. התחקיר הוא של ענת בן משה, הנה כתבתו של יואב גורפינקל. ואנחנו עם הלהיט התורן וכל אשר יעשה יצליח. חסידות בעלז, האזנה נעימה. 1, 2, שמע ישראל. 4 שניות, 4. בוקר טוב לכם מאזינות ומאזינים. צהריים טובים לכם מאזינים, צהריים טובים לכם מאזינות. כאן בקצה המיקרופון שלהבת חסדיאל. ביום רביעי פרשת שמות. אלה מידות החום החזויות להיום. יום רביעי רבותיי, פרשת שמות. שלום לכם מאזינים וצהריים טובים, רדיו קול חי 93. נא להכיר מנחם טוקר, תעשיית תקשורת גלת כושר של איש אחד, גם איש רדיו, גם יזם וגם מגיש של סדרה פופולרית של תקליטורי צפייה. אתם צופים יקרים וברוכים הבאים לחסידישקייט לב. הלו? בקיצור, כוכב שמשגע בני תורה מחוצות בני ברק ועד לסמטאות צפת. גבירותיי ורבותיי, סמולטוקר עם מנחם טוקר. תמיד אהבתי רדיו, תמיד היה לי בפנים, לא יודע, אהבתי את זה בתור ילד, הייתי שומע ובבית ככה משדר לעצמי כל מיני תחזיות מזג אוויר דמיוניות. המאורסים. אלעד, מה העניינים אלעד? ברוך השם, מנחם, צהריים טובים לך וכל המאזינים. לא ידעו בדיוק איך לאכול את זה בסביבה, במשפחה, בחברים, אז אני זוכר שבהתחלה הייתי מגיש את התוכניות שלי, הייתי אומר איתכם באולפן מנחם. ואני מנחם טוקר, שמאחל לכם האזנה נעימה. הנה יעקב שווקי. אחרי זה התרגלו, אחרי זה כבר הפכתי למנחם טוקר. עד 4 אנחנו כאן. אז איך עושים רדיו חרדי? כמו טלוויזיה חילונית. לוקחים מודל קיים מהתקשורת החופשית, משכפלים ואז מגיירים ומכשירים. זה היחיד ברדיו שמעשן, הזהבי החרדי. נתן זהבי זה שוונפלד החילוני. תגיד לי, חוץ מדמגוגיה, יש לך מה לומר? משהו עם תוכן? אתה הולך להתאבד על חייל יהודי? אני לא הולך להרוג אותו, כן? אתה רק הולך להתפוצץ עליו. זה יואב דליון, היעקב אלון והגדי סוכניק. תעשה רגע עם הקול הבאס שלך. מי זה גדי סוכניק? האדמו"ר מספינקה התפלל הבוקר בליווי מאות מחסידיו בקברי צדיקים בגליל לקראת חתונת בנו שתארך אם ירצה השם מחר. לא נופל לי ראש, אני חייב מישהו פיקטיבי. הצוות של מנחם לא מפסיק להמציא רעיונות חדשים. עופר, משי זהב פיקטיבי לעניין? עשה את משי זהב ההודי. מי? חבר'ה קדישה של הודו שקוברים את כולם עכשיו ביחד. לא, זה לא העניין, אתה לא יכול לעשות צחוק מדבר כזה. אנחנו מדבר איתך עוד 2 דקות, או נשיא אוקראינה או משי זהב. אוקראינה זה טוב. אל תשכח שאתם 700,000 אנשים שההוא עושה את הריאליטי, וההוא עושה את הכוכב נולד, וההוא עושה את הטלוויזיה, וזה עושה את עובדה, וזה עושה את העיתון, וזה עושה... אנחנו כמה אנשים שעושים את הכל ביחד, אז זה קצת, אתה יודע, כל מה שנעשה זה יהיה חידוש. אוי זה, חבר'ה, עופר, כמה דקות הריאליטי, אנחנו רוצים לדעת איפה אנחנו אוחזים עכשיו, אנחנו צריכים להזניק משימה חדשה. תוכנית הריאליטי היא החידוש האחרון מבית מדרשו של טוקר. העיקרון ידוע, הטוויסט פחות. כאן עושים חסדים וזוכים במכונית. בית ודברים כאלה. אנחנו הפעם נתפוס בירושלים בית של נזקקים, תשיגי לי בית של נזקקים, ואנחנו נפתיע 4, אני רוצה, לא יותר מתמודדים, ניתן להם סיד וצבע, שהם יסיידו את הבית של אותו נזקק. אנחנו כאן עם הדרך לאוטו. המשחק הגדול ביותר בתולדות הרדיו היהודי. משחק שיביא לאחד מכם רכב שברולט וונט משפחתית חדשה בשווי 150,000 שקלים, רק אם תבצעו משימות חסד. מי שיקבל רכב יהיה רק מי שיעמוד במשימות החסד הללו, מי שיצליח ויתמיד ויגיע, כי הדרך לרכב רצופה כוונות טובות. כתבנו יהודה שוק, הוא נמצא עכשיו בירושלים, בבית של משפחה נזקקת. איך זה התחיל? אני חשבתי על זה, חשבתי על משהו גרנדיוזי, על איזה פרס ענק שכולם ידברו עליו, כי אני מחלק פרסים בתוכניות ויש את האינטראקציה עם המאזינים, אבל אמרתי משהו מטורף. ואז אמרתי בואו נחבר את זה למשהו כמו ריאליטי שיש היום בכל התקשורת,
ואז אמרתי גם צריך לעשות משהו טוב, וזה משהו חיובי. אנחנו הגענו עם המתנדבים שלנו, שתכף אנחנו נטיל עליהם משימות, כשגם הגיעו לפה פחי צבע, וזה פשוט באמת מרגש לראות את כל הדבר הזה. זה בעצם משפחה שנזקקת, והם צריכים מישהו שיסייד להם את הבית, ואנחנו שלחנו במשימת פתע 2 מהמתמודדים בדרך לאוטו, כדי לראות עד כמה הם באמת ראויים לעשות חסד, עד כמה הם יכולים ומוכנים 24 שעות. שוקרון, תודה רבה לך. בבקשה. אז הרווחנו חסד, הרווחנו פרס ענק רכב, הרווחנו יחצנות שכולם מדברים עליו, כולל אתה, וגם רייטינג. בינתיים הסקרנות בבני ברק גואה והחבר'ה רוצים גם לראות, לא רק לשמוע. עכשיו כבר יש על המדפים גם דיסקים עם תמונות, סרטים לצפייה במחשב וכוכבים חדשים שאינם בהכרח צדיקים עם זקן. זו תמונה באולפן שלי, ברדיו כשראיינתי אותו, וזו תמונה בהופעה, וזו תמונה בחתונה, וזה כל מיני תמונות. בוא'נה, צילמת בחתונה שלי, מזל שלא צילמת את ה... מה החתונה שלי עושה פה? זה הפפראצ'י החרדי. כמה תמונות שלי מכרת עד היום? מעל 5,000, אמרתי להם. מעל 5,000? וואי. אגב, מוכרים תמונות גם של שדרנים, זמרים, ומנחם טוקר הוא ברשימה הכי גבוהה למעלה. מה זאת אומרת מעריצים? זה לא... אצלנו מעריצים, אתה יודע, רבנים. זה אנחנו מעריצים את הרבנים, לא מעריצים אף אחד אחר. אתה קורא לזה הרצה, אני לא קורא לזה הרצה, אני קורא לזה הכרת הטוב. יש מעריצות גם? יש... כמו שאמרתי לך שיש מעריכים, אז יש מעריכים ויש מעריכות, ויש אנשים שמודים, לא, זה עניין, תשמע, אתה שואל אותי אם זה עניין כזה יפה? לא, אני לא אוהב שאני נכנס לחנות ורואה את התמונות שלי, אבל זה מה שיש. צנוע מנחם, אבל לא נח לרגע, רק התפנה מהרדיו, מיד רץ לצילומי מגזין הטלוויזיה הממוחשב שלו. שלום לכם צופינו היקרים וברוכים הבאים לחסידישקייט 42. ושימו לב מה מחכה לכם בחסידישקייט 42. תמונות בלעדיות מגן סאקר. אנחנו ה-CNN של החרדים. אין חרדי שיש לו מחשב ולא רואה אותנו. אני לא אוהב לקרוא לזה סרטים, אני אוהב לקרוא לזה תקליטורי צפייה. כמו שאני לא אוהב לקרוא לזה טלוויזיה, אלא רדיו ויזואלי. יש את השמות אתה יודע, זה נשמע ככה... בסה כזה, תמה כזה, כאילו טלוויזיה, סרטים, לא, תקליטורי צפייה. כאן מאחורי יש מכתבים לאלוקים, לכותל המערבי, לכל העולם מכתבים שלא יודע, אנשים חשבו שמנכ"ל הדואר צריך לטפל בהם. שלום מר יוסי שלי, מה שלומך? החוכמה היא לקחת את הרייטינג ולהכשיר אותו. החוכמה היא לקחת את הרייטינג ודברים חינוכיים, יפים, נחמדים, גם שיצחקו, למה לא? מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, אין לי שום בעיה עם זה שאני עושה רייטינג. רייטינג כשר, רייטינג טוב, רייטינג ממוחשב, משהו שהבן שלך, אדוני הבמאי המוערך, יוכל גם לראות. וברדיו בינתיים המרוץ למכונית ממשיך. ממש במקרה פה, לפני שאני פונה לאייטם הבא, אני מבין שיש לנו פה 2 מאזינים שהגיעו לאולפן עם המאכלים שלהם, נכון? דברו איתי, שלום, צהריים טובים לכם חבר'ה. שלום, צהריים טובים. איך קוראים לך? קוראים לי קובי. קובי, ולשני? לשני קוראים חיים. חיים וקובי. מה הבאתם שם לאכול אני רואה? אני הבאתי למעשה. מה הבאת? אני הבאתי אוכל. כן, לא הייתם רעבים בדרך, לא אכלתם את זה בדרך, הכל סגור שם, אטום. הכל סגור, הרמטי, סגור. אבל אתם 2 חברים? לא, אחים. אתם אחים? כן. ואתם בנפרד מתמודדים? כן. אתם יודעים שרק אחד מכם מקבל את האוטו. אתה מקבל את האוטו? שלא יהיה פה קרב אחים. אני אריאל. אתה יודע מה, ניתן לך את החצי, את הבגש ניתן לו ואת המכסה מנוע ניתן לו. תביא שריימני. אין שום בעיה. אבל שיהיה לכם בהצלחה חברים. כל טוב מנחם. תודה רבה, תודה. אוקיי, ואנחנו עם משימות פתע מאוד מאוד מפתיעות ביום ראשון לסייד בית שנזקק ולהגיש אוכל במאיר פנים. אנחנו נעדכן אתכם ונתפוס אתכם באמצע הלילה כדי לעשות את החסד ואתם תקבלו את האוטו. לא, זה לא מסחור של החסד. הרי תשמע, יש מאות עמותות שעכשיו כשאני מדבר איתך עוסקות ומתנדבים החבר'ה ועושים עבודות, אבל באמת עבודות קודש, בלי רכב. אז הפעם אנחנו נותנים גם רכב בסוף, זאת אומרת, אין פה בעיה, זה מתוך שלא לשמה בא לשמה אומרים. אחת אשאל ממך אלוקי. המשך שידור מעניין, אנחנו נהיה כאן בעזרת השם מחר ב2, סעו בזהירות, פללו טוב, ואנחנו נגיע בזמן, ביי. יאללה, זהו. היה טוב. היה לא רע. תראה, כבר עשיתי כוכב נולד חרדי, עשיתי ריאליטי חרדי, עשיתי מחשב שאתה קורא את הטלוויזיה, רדיו חרדי. אתה לא יכול יותר מדי לחרוג מהגבולות שאנחנו עושים עכשיו. אבל הנה, אתה כל פעם עושה עוד פריצה. אז נכון, אז אני מחכה למצב שיגיעו עוד רעיונות מעניינים מאנגליה, מאמריקה. אתם תכשירו, אתם תעשו אותם בטלוויזיה שלכם, ואז אני אקח את זה מכם. אתם תגנבו את זה מהם, אני אגנוב את זה מכם, ובא לציון גואל. עייפים בניך מרוב
ייסורים, רחמים ממך מבקשים. מוסר השכל, 3 מסקנות. ערוץ 2 הוא כנראה לא רק תחנת טלוויזיה, הוא תוכנת הפעלה. 2, יש הרבה דרכים לעשות תקשורת, אבל למרבה הצער רק דרך אחת לעשות רייטינג. ו3, שכר מצווה מצווה, אבל לנסוע בשברולט הרבה יותר נוח. אגב, רק בחג הפסח יוכרז הזוכה המאושר בשברולט בתוכנית הריאליטי של מנחם טוקר. אנחנו נפרדים עכשיו להפסקת פרסומת אחרונה, עוד דקה נשוב.